זה כמו בית, כן? יש פה אנשים שכל כך אוהבים את המועדון הזה, וכל כך דואגים לו שהוא יהיה אווירה חמה של בית, שזה מדהים. אין אחד שלא היה פה ולא יגיד לך שהוא הרגיש משהו אחרי מכבי נתניה. לואיס מרינה אגדי, מספר 3. מספר 11 דלי אמפולסקי, 50 שנה בבוגרים. זה השירותים הבינלאומיים. אני קבוע הייתי מתקלח, רואה? ככה, אין צינור, ככה. הייתי מרגיש כמו בן אב. כמו בן אב. המים זורמים, הייתי נכנס, מתקלח. זה גדול, אין דברים כאלה. אני חושב שכל שחקן צעיר פה בארץ ישראל צריך לשחק תחת ראובן עטר, כי אין מאמן בארץ שייתן לצעיר ביטחון וממש לתת לו הכל, כמו שראובן נותן, ואתה רואה את זה גם בתוצאות. ראובן זה המאמן שיש לו הכי הרבה שחקנים צעירים תחתיו וגם מצליחים. יאללה, בואו, הולכים ללמוד גרמנית. יאללה. גוטן מורגן. גוט ביטה. ויגייס דיר. גוט דנקה. אני קצת שחקן שהשופטים נופלים עליי, אוהבים לתת לי צהובים, אדומים. איך אני אומר לשופט? לא נגעתי בו, לא עשיתי כלום. יש אמ נישט אנגפאסט, וואס איז לאוס? יש אמ נישט גמאכט. Unschuldig. Ich bin unschuldig. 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 Amora, איך אומרים תן פס בגרמנית? פס ביטה? Ja. איך אומרים שב בשקט? Setz ruhig. Setz ruhig. Was ist mit dir los? Du hast gar nichts gelernt. אני לא מבין גרמנית, אני לומד לאט לאט. שפה שוברת את השיניים, השפה הזאת. אלה המשפטים האלה, אף אחד לא מסתכל עליהם. על איזה אצטדיון. כנראה פעם הבאה שאני אהיה פה, זה יהיה בתור צופה. טוב, עכשיו אנחנו הולכים לשחזר את אחד השערים האהובים עליי פה, נגד הפועל עכו, דקה 94. מקווה שזה יצא טוב. והנה, אלמוג כהן, וזה שער! אלמוג כהן. יש! אי אפשר לתאר כמה המועדון הזה, מכבי נתניה, מה עשה בשבילי, גם מה שהוא נתן לי. כל פנייה שהייתה לי, הם עזרו לי. טוב, אז סיימנו לדבר על נתניה, נכון? אפשר לעבור לחליפה הגרמנית. הגעתי לנירנברג, אתה רואה מתחם, 2 קילומטר, משהו מדהים. אתה לא יודע איפה להתחיל. מגרש נגד שלג, מגרש נגד זה, מגרש סינתטי, מגרשים משחקונים. זה כזה לא יאמן שפתאום אני, אלמוג כהן הקטן, הנמוך, נכנס לכאלה מקומות. אני שומע הרבה שאומרים, מישה, בסדר, הוא ילך לנירנברג, יישב על הספסל שנה ויחזור פה לשחק באחת הקבוצות בארץ. דווקא זה נותן לי יותר מוטיבציה להוכיח שאני באמת סוגל לשחק ברמות האלה. יכול להיות שהממדי גוף שלי, שאני לא כזה גבוה, לא חזק. אני חושב שיש לי דברים אחרים שאני מחפר עליהם. אם זה המשחק האגרסיבי. עכשיו כניסה חזקה של אלמוג כהן. אין מה לעשות, זה חלק. כמו שיש שחקנים שהקהל בא לראות אותם, יש שחקנים שהם הנשמה של הקבוצה. ואני חושב שאני אחד כזה. אני לא אתבייש לתת כניסה לא לשוויינשטייגר, לא לקלוזה ולא לריברי. יאללה, עשינו הכל, תחצוש לגרמניה. אתם באים איתי? שאני עוזב את ארץ הקודש. צריך ליהנות ממנה קצת. מה שהוא מתחיל, מתגלגל ברחובות. מה שהוא אחר, יורד במדרגות. מה שהוא קורא, תופס לו בזנה. מה שהוא חדש, מתחיל אצלי. עכשיו, מי שהוא מוכר, עומד ומסתכל. אמצע הרחוב. תשמע, ראית פה את כל המשפחה שלי בוכים וכואב להם. הדבר היחידי שאני רוצה זה רק שהם יהיו מאושרים, ואני מקווה שיראו אותי בטלוויזיה ושאני שמח אותם.